שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, ה-17 ביולי 2016, הירח בקשת היום. אנחנו מתחילים את הבוקר עם משולש לאורנוס, יופי של אנרגיה להתחיל את הבוקר, לרוץ מהר קדימה. אין זמן, אין זמן ואין סבלנות, אבל זה יכול להביא תוצאות טובות, ויש הרגשה גם כן שיש התפתחויות חיוביות באוויר. הצהריים הרבה יותר רגישים, עם מרובה לחירון, אנחנו צריכים להיות יותר רגישים לאנשים בסביבה שלנו, וגם שלום ג'ורג'יה, וגם להבין שגם אנחנו רגישים בעצמנו. מולות לווסטה אחרי הצהריים מעמידה אותנו בפני אתגרים, משימות שאנחנו צריכים לעשות, דברים שחשובים לנו בחיים, ודורשים מאיתנו מאמץ. לא לוותר היום אחרי הצהריים מצד אחד, מצד שני, לא להביא את עצמנו להתשה. הירח עובר לגדי בלילה, יש עדיין משולש גדול בשמיים, משולש של מים, בעצם אנחנו מסוגלים לנוע קדימה אל מעבר לנקודות כואבות, להביא מזור וצרי לנקודות שהיו פגועות אצלנו ובמערכות היחסים שלנו, ולקיים מחדש את אותן מערכות יחסים או את החיים שלנו באופן כללי. זה זמן מצוין לשיחות מלב אל לב במערכות יחסים, כל עוד אנחנו עושים את זה בכנות, ברגישות ובחוכמה. שיתחיל לנו שבוע טוב בשם ג'ורג'יה ובשמי, נכון ג'ורג'יה. ג'ורג'יה מזכירה לי שבסוף חודש יולי, תחילת חודש אוגוסט, אני מתחיל קורס מתחילים באסטרולוגיה התפתחותית בפורמט וובינרי, מה שאומר שאתם יכולים להצטרף מכל מקום בעולם ולהיות איתי בשיעור שבועי מהטלפון שלכם או מהמחשב. אני אשמח לתת לכם פרטים נוספים, פרטי ההתקשרות איתי בשקופית לאחר הסרטון. תודה שהקשבתם, להתראות.